חברת מיטב טכנולוגיות הינה חברה המתמחה במתן מגוון רחב של פתרונות, וביניהם בדיקת איכות מבנים, בדק בית, שמאות רכוש, איתור נזילות, חשמל ותקשורת. הצוותים המיומנים שלנו בעלי הסמכות מקצועיות, וברשותנו כל האישורים, התקנים והתעודות הנדרשות לצורך ביצוע איכותי ויעיל של העבודות השונות במגוון תחומי העשייה שלנו. חברתנו מספקת מעטפת מקיפה הכוללת בין היתר ליווי לאורך כל הדרך וחוות דעת מומחים הקבילה בבית משפט. לחברה ניסיון רב והצלחה מוכחת במגוון פרויקטים מקצועיים שבוצעו בכל רחבי הארץ. כל בדיקה וביקורת בחברה מלווים בחוות דעת מקצועית ומשפטית בהתאם לתקנים ותקנות הבנייה. כשאתם בוחרים במיטב טכנולוגיות, אתם בוחרים בחברה שבה אתם מקבלים את כל השירותים תחת קורת גג אחת, עם שירות איכותי, מקצועי ואישי. מיטב טכנולוגיות, הניסיון שלנו, השקט שלכם.